Здравствуйте, зможете собі клініші Акадма, нахнумам шихі ім токатаме поль Мурія, бейбурши Зорик Екштейн, солан Геннади Гурин Берсантер. Я бакаша. Nocturne A.Babajanian, bejbotshe Zorik Ekshtein, solan Gennady Gorin Berpsantel. Thank you.
אנחנו ממשיכים עם שקליאר ואלס, סולן וסקסופון, רון מורגונוב. אקדמה בסקסופון, מלחין שלנו ותודה לתזמורת ולזוריק אקשטיין. אנחנו ממשיכים עם קטע ובנק מתוך הסרט, בעיבוד לתזמורת של מיכאל דוליצקי, סולן איגור וליצקי. Thank you.
רבה לאיגור ולתזמורת. אנחנו ממשיכים עם קטע מ-A.Tsfasman, קטעי השלג, עיבוד לתזמורת של מיכאל דוליצקי, סולן איגור וליצקי.
אז תזמורת היום מחוזקת עם כמה מורים, אני אשמח להציג לפניכם. אולגה כץ בחליצת. יריד זוכו בסקספון. ודיבר זנפולסקי בחפצרן. ועוד הגיעו אלינו הבוגרים שלנו שסיימו לפני מספר שנים וגם כאלה שסיימו מלפני הרבה שנים, מישה אלכסייב. אביב גרינברג. דניאל עזרא. תודה רבה לכם ותודה. אז אנחנו ממשיכים עם קטע של אסטור פיאצולה. אדיוס נונינו, קטע זה קטע אחד מהקטעים המפורסמים של פיאצולה. האמת היא שהסיפור שליד הקטע הזה הוא סיפור מרגש מאוד, קצר אבל מרגש, שמלחין עוד היה צעיר מאוד, הוא היה בבית וקיבל הודעה שאבא שלו נהרג בתאונת דרכים. מה עושה מלחין צעיר? הוא מתיישב ליד הפסנתר, תוך חצי שעה הוא כותב את היצירה, נותן השם, אדיוס נונינו, שלום אבאלה, וככה זה יצא לאור, מאז הוא לא שינה תו אחד. היצירה הזו היא, אנחנו נשמע אותה עכשיו. כעת אני מקווה ברשותכם רוצה לדבר ברוסית. Мы сейчас услышим произведение Астора Пиаццолла, которое называется «Адиос Нонино», «Прощай, мой папа». Написал Астор Пиаццолла это произведение, когда он был совершенно молодой, был дома, получил сообщение, что его отец погиб в дорожной катастрофе. Что делает молодой композитор? Садится к роялю, пишет произведение. За полчаса произведение было готово, и так это вышло в свет. С тех пор он в нем не поменял ни одной ноты. И в этом же варианте мы услышим это произведение сейчас. Адиос нонино Астор Пиаццолла. Бейбут для тизмора следующей фамы от Михаил Дулитский, солонин Геннадий Гурин в Игор Валитсky. Thank you.
של גרשווין, בעיקר זה מנעליו, שזה אחד מהיצירות המפורסמות שלו, עיבוד לתזמורת ולשני פסנתרים, מאת מיכאל דוליצקי, סולנים, גנדי גורין ואיגור וליצקי. Thank you.
Gennady Gorin ve Igor Valitsky. Jacob de Haan. This is Mauriat.
Thank you.